ובוקר טוב לחברת הכנסת דוקטור ענת ברקו. בוקר טוב עדי ובוקר טוב בני. שלום. הליכוד, חברת ועדת חוץ וביטחון, אני מניחה ששמעת את הדברים של אופר שלח. כן. הוא מדבר בעיקר על שינוי בסדרי עדיפויות, תוכניות עבודה, ועל סמכות ביניים בדמות שר, שאומנם יהיה כפוף לראש הממשלה בעניין הזה, אבל תהיה לדבריו מעטפת אזרחית יותר נכונה, וזה יגדיל את התפוקה ואת האיכות ואת ההצלחה של שירותי הביון. מה את אומרת? לא כל מה שמתאים למסגרת או תרבות ארגונית של מדינות אחרות מתאים גם לנו. החשש כי תיווצר כאן פלגנות, ריב סמכויות, כפי שראינו בין השר להגנת העורף בזמנו לבין שר הביטחון. כלומר, כרגע כשראש הממשלה ושר הביטחון בתוך העניין, והם בעצם הגופים המקצועיים שגם עוסקים במלאכה, אני לא רואה שום מקום להכניס עוד דרג נוסף. מה עוד שיש את חוק השב"כ שהוא חדש יחסית מ-2002, ויש שם את פיקוח של ועדת שרים, כולל ביטחון משפטים וביטחון פנים, ומה יוסיף להכניס עוד שר? ואם מדברים על שר לענייני מודיעין, מה הקשר? אז מה, אמן יפסיק להיות פונקציה בעניין? מה המקום של צה"ל? אני רואה בכך בהחלט משהו שבסך הכל יסבך תהליכים, כי בסופו של דבר גם אופר שלח מודה בזה שאת ההחלטות ברמה של דברים שהם סופר חשובים, זה יהיו החלטות של ראש הממשלה. כן, הוא אומר שיהיה שר במשרה מלאה, הוא אומר כך זה קיים בכל המדינות הדמוקרטיות, אין לזה אח ורע, כך הוא אומר, וישראל עם הבעיות הסבוכות שלה צריכה מישהו, ולא שר תחבורה שדואג לכבישים ועל הדרך גם, את יודעת. נשיא ארצות הברית הוא אדם מאוד עסוק והוא המפקד העליון של הצבא. ולא חושבים שבגלל שהוא אדם כל כך עסוק ויש לו הרבה מאוד תפקידים, הוא לא המפקד העליון של הצבא. כלומר, אני חושבת שמה שאנחנו נראה, אם אנחנו נלך לכיוון כזה מעבר לחוק השב"כ, אנחנו נראה ריב ופלגנות ואגו וחוסר יכולת לתפקד. והאנשים שעוסקים במלאכה הם באמת אנשים נפלאים. שביטחון המדינה הוא נר לרגליהם, לא חושבת שצריך לחבל להם בזה. גם ה-CIA, סוכנות עצמאית, היא ממונה על ידי הנשיא. אז זאת אומרת שוועדת המשנה, שהיום עוסקת בפיקוח בוועדת חוץ וביטחון, היא הגוף שאמור לתת ולתת מענה על פיקוח על הדברים שעולים שם. בגלל זה היא ועדה מצומצמת, לא כל אחד יכול להיות חבר בוועדה הזו, זה לא במליאת ועדת חוץ וביטחון, שהיא לא מסווגת לצערי הרב. לכן אני לא רואה בזה דבר נכון להכניס ויכוחים בין שר הביטחון לאג'נדת שר נוסף או ראש הממשלה, כי לצערי הרב ממה שאני לומדת ככל שהזמן עובר, המון פעמים יש שיקולים פוליטיים שהם הופכים להיות לא תמיד שיקולים ענייניים. את לומדת מהר. כן, לא כל כך מהר ידעתי, אבל... זו עמדתי או שזו עמדת עמדת הסיעת הליכוד? לא, זו עמדתי, אני אומרת, אני כרגע לא מתואמת, אני אומרת את מה שאני חושבת. ומצד שני... אני חושבת שהחפפה לשר נוסף היא לא תועיל. יכול להיות שצריך למצוא דרך להסדרה אולי, אם יש איזושהי בעיה. אני לא ראיתי שיש איזושהי בעיה. אז הנה, למשל, מדברים על כך שיש, וזה רק אחד מהדברים שהם כתוצאה מכך לפי הביקורת, על קיבעון מחשבתי, אמר זאת בעבר בנט שר החינוך, שיש סוג של קיבעון מחשבתי בנושאי ביטחון. יכול להיות שזאת הסיבה שיש קיבעון מחשבתי, ואם יהיה מישהו שהוא לא עסוק בעוד 21 דברים אחרים, והתעסק אך ורק בכך, הטיפול בטרור יהיה יותר אפקטיבי, בכלל הטיפול המערכתי בכל הנושא הזה של ביטחון יהיה הרבה יותר הדוק ומניב? עדי, מה זה קיבעון מחשבתי? זאת אמירה פוליטית של שר החינוך, כי בסופו של דבר הוא חבר קבינט, ואם יש לו מה להגיד, אז הוא יגיד את הדברים הללו. הוא התכוון לגל הטרור. אם יש לו חשיבה יצירתית, אז קדימה, שיחלוק את דעותיו ואת מחשבותיו החדשניות עם חברי הקבינט האחרים. אין כאן שום קשר. בסופו של דבר, הארגונים האלה, הם יודעים לתאם ביניהם, הם יודעים לעבוד ביחד. הם עובדים ביחד עם גופי המודיעין בצהל, והם מאוד מאוד רגישים להכנסה של שותפי סוד. וגם אנחנו רואים שגם במערכת הפוליטית מאוד קשה להתנהל, אפילו בוועדת חוץ וביטחון, באשר לדברים שהם מסווגים. אני יכולה להגיד לכם שאחד הדברים שאני נחשפתי להם כשהפכתי להיות חברת ועדת חוץ וביטחון, שאין צורך בסיווג ביטחוני. נו, אז מה לדעתכם יכול לעלות שם?
כבר. זאת אומרת שיש כאן איזושהי עיתונות, בעיה. כך אמרו פעם החקים, זה סוג של... קרשת העיתונות, אני מסכימה איתך. בהחלט נכון. ולכן צריך לחשוב שהארגונים הללו, שהם ארגונים שבסופו של דבר יש להם מטרה של סיכול, של מודיעין שהוא מאוד רגיש, לפעמים ברמה מדינתית, אם אנחנו מדברים על מוסד, דברים שיש להם השלכות מרחיקות לכת, ככל שפחות פוליטיקה תהיה בתוך העניין הזה, ואנשים שיעסקו בקטע המקצועי, זה יהיה טוב יותר. ולדעתי, ההצעה היא לא לגופו של עניין, אלא לגופו של ראש הממשלה, איזשהו רצון לנגח, עוד משהו מבית היוצר של יש עתיד. שאלה אחרונה, okay. חטף ביקורת, אפילו לגלוג, שלא לומר יותר מזה, על דברים שאמרת במליאת הכנסת, okay. על הפלסטינים. זה תחום התמחותך, הדוקטורט שלך? כן, תשמע, מה שאני אמרתי, כמובן שחתכו את מה שאני אמרתי. מה שאני אמרתי שהמקור של השם, המקור של השם הוא לא, השם הוא לא מקורי כי אין פי דגושה בערבית. המקור הוא מממלכת הרומאים שרצו למחות את זכר ממלכת יהודה, וגם הבריטים השתמשו בשם פלסטינה. היחיד שהבין את מה שאני אמרתי היה אוסמה סעדי, שהגיב שהוא נצר לעם הגיבורים, ואני חושב שהוא הבין בדיוק, ככל שהם מנסים להוכיח קדימות באמירות שלהם, של אני מהיבוסי, אני מהכנעני, אני מעם הגיבורים, או גזע ענקים, או איך שתקראו לזה, יש כאן איזשהו רצון לעשות דלגיטימציה לזכותו של העם היהודי על ארצו. יש כאן אמירות בתוך הכנסת שהצלבנים היו כאן, גם אתם תהיו כאן וגם אתם תלכו מכאן על מעל דוכן הכנסת. לצערי הרב, הדברים האלה לא מספיק באים לידי ביטוי, ואנחנו רוצים בהחלט שהדברים ייחשפו ויאמרו. ואני מציעה להקשיב לכל הנאום שלי שדיבר על זהב הגלאון ששולחת אותנו להחלטת החלוקה ל-181 47, כאילו okay. פוס, לא קרה כלום, אנחנו פה, אבל סליחה, בואו נחזור, אנחנו נעשה רוורס, נחזור, okay. נחזיר okay. את גלגלי ההיסטוריה. דוקטור נת זה ברקו. לא יקרה, אני אמשיך להגיד את הדברים. Okay. אני מכירה את האויב יותר טוב מהרבה מאוד אנשים אחרים, ואני okay. מתכוונת לטרור הפלסטיני, אני חוקרת אותו במשך 20 שנה. ידוע. פנים מול פנים, מול צמרת, החמאס, הג'יהאד האיסלאמי וכולי. יש לשעות מחבלים יותר מאשר לכולם עם שטיח אדום, עם סקטוקי לשון עם אבו מאזן. חברת הכנסת ברקו. שלא תמיד הם משקפים את המציאות. תודה, תודה רבה. אני מודה לכם מאוד. תודה.